היי אנשים, בוקר טוב, רב ציון, מה שלומכם? אני מקליט לנו פה את ההדרכה שהייתה לנו אתמול בנוגע לפיתוח אתרים תדמיתיים פלוס פיתוח אתרי פארלקס. בתוך ממשק הניהול של וורדפרס תחת עמודים אני יוצר עמוד חדש וקורא לו אתר בדף אחד. תבנית עמוד Elementor Canvas גם אפשרי. אני הולך לעיצוב תפריטים ויוצר תפריט חדש בשם תפריט לאתר בעמוד אחד, צור תפריט, ובתוך התפריט הזה אני שם קישורים מתואמים שהם בעצם עוגנים לאתר שלי, נקרא לזה הום ראשי, נקרא לזה סלאש אבאוט אודותינו, נקרא לזה סלאש קונטקט, ופה נכתוב צרו קשר. אני אעשה שמור, ובעצם יש לי פה ראשי אודותינו וצור קשר, תפריט, אין עוד עדר. תחת טמפלטים, טים בילדר, אני יוצר עדר חדש וקורא לו עדר לאתר בגלל שבחרתי עדר, הוא נותן לי עדרים, אני מעיף את זה, לא מעניין אותי. אני יוצר אזור 100% תחת הגדרות אזור מתקדם, אפקטי תנועה, סטיקי לטופ, סגנון, צבע רקע, לבן. חוזר לבר הקומפוננטות וזורק נב מניו בתוכו, וכבר מתקנפג לי הנב מניו שיצרתי בבקאנד. אני עושה פרסם ומוסיף תנאי שהעדר הזה ירוץ על כל האתר. יציאה ללוח הבקרה, עמודים, אתר בדף אחד, עריכה, אלמנטור רוחב מלא, עדכון, עריכה באמצעות אלמנטור, נפתח לי דף עם עדר סטיקי. אני שם אזור חדש, גובה, מותאם למסך, סגנון, צבע רקע, כחול, בר קומפוננטות, כותרת, ראשי. שכפו מרכוז, סגנון, ראשי. לוקח את זה קליק ימני, שכפול, אודותינו. לוקח פה, משכפל, צרו איתנו קשר. אני רק צריך בראשי תחת מתקדם לכתוב פה את ה-ID ללא הסולמית, באודותינו מתקדם about, ובצור קשר הגדרות אזור מתקדם contact. כשאני עושה עדכון ואצג שינויים, בעצם ניתן לי עמוד פארלקס שמריץ אזורים פנימיים על ידי קישורי עוגן שנתנו הן בבניית התפריט והן בבניית העדר, וקישרנו אותם על ידי ה-ID לקומפוננטות הקיימות לנו בדף, וזה מה שמאפשר לו לגלול למקום הספציפי שאנחנו רוצים.